שלום, בסרטון הבא נלמד כיצד מעלים פוסט שהעלינו בפייסבוק שלנו, כיצד מצרפים אותו בעצם לממשק הפוסטים של לידרס. בכל פעילות אנחנו מקבלות בעצם מייל אישור הרשמה שמסביר לנו מה עלינו לעשות. בפעילות הקרובה של סרטון מועצת החלב אנחנו נקבל לינק לסרטון שעלינו לשתף בין 7 ל-9 בערב. ברגע שנקבל אותו נלך ללינק שעלינו לשתף, ניכנס לסרטון, כמובן שזה לא הסרטון שמוצג כרגע, זה רק לצורך הדוגמה. ניכנס ונעשה שתפי. יש לנו 3 אפשרויות, לשתף כעת, זה לא האופציה שבה נבחר, ולשתף עם אפשרות להוסיף טקסט. כאן עלינו לכתוב מה הרעיון שלנו לעולם מקביל, וזה מה שנכתוב ברגע שנצטרך לשתף את הסרטון. כרגע אני רק אכתוב לדוגמה טקסט כדי שתוכלו לראות שאפשר להכניס טקסט. סרטון מקסים, חובה לצפות. וכמובן מוסיפים את התיוג הרלוונטי כמו בכל פעילות, ולוחצים פרסם. בשלב הבא, הפוסט בעצם פורסם בפרופיל האישי שלי. יש לי אפשרות ללכת לזמן שבו פורסם הסרטון. כתוב כאן הרגע. אני לוחצת על הזמן הזה, שיכול להופיע בתור הרגע או בתור תאריך ממש, בצבע אפור, ומקליקה עליו. למעלה, אני בעצם רואה שהסרטון נפתח לי עם לינק עצמאי שמוביל אותי ישירות לסרטון. אני מעתיקה את ה-URL, בסדר? את הכתובת של הלינק הספציפי הזה, חוזרת למייל ששלחו לי מלידרס עם לינק לממשק הפעילות הספציפי של סרטון מועצת החלב. ושם אני בפשטות ניגשת לחלון הימני, אעלה את הפוסטים שלך באמצעות לינק, מקליקה, הדבק, אוסף. אני רואה למטה שהלינק שלי יתווסף. זה הכל. סיימתי את הפעילות ואני זכאית להטבה. הלינק שלי נמצא בממשק. בהצלחה.